ביי. רציתי לאחל לכולנו יום חמישי שיבוש שמח, מקווה שאתם שומעים אותי. מחכה קצת שאנשים יצטרפו, מוזמנים כמובן לשתף אם בא לכם. הולכים לדבר פה קצת על מה שקורה גם פה וגם בעולם. זהו, הלכתי לעשות גראונדינג, אבל היה מפוצץ באנשים. אז כן, אז אנחנו נלך על השובר גלים, מה שנקרא, נשבור אותם. בינתיים תהנו ככה, החוף מפוצץ באנשים, זה פשוט מטורף. יום חמישי בכל זאת, השתבש לנו מה שנקרא. השיבוש הזה. איך הולך השיבוש שלכם? וואי, פשוט unbelievable. מי שעוקב אחרי מה שקורה בשבועות האלה שהם מפגינים בקפלן וכמובן בכל מיני מקומות בארץ, מצד אחד זה נראה ממש טוב, כי בכל זאת יש כל כך הרבה על מה להפגין פה, זה כל כך ראוי שאנשים יצאו ויפגינו ויתנגדו לכל השקרים וההתעללות וההתעמרות והכספים שנשפכים פה והאשמים שלא לוקחים אחריות. יש פה כל כך הרבה עוולות ואף אחד לא יעשה שום דבר בנידון אם אנחנו כציבור, כאנשים, כאזרחים חופשיים, לפחות בראש שלנו, לא נגיד סטופ, חלאס, די, לא עוד. אז יש לזה חשיבות מאוד גדולה בעיניי לצאת ולהפגין. בכל זאת להיות ביחד עם אנשים שחושבים ומרגישים כמוך, יש בזה סוג של מין רוגע נפשי שאתה נמצא בסביבה של אנשים שמבינים ורואים את מה שאתה רואה. הבעיה פה היא שהאנשים שיוצאים עכשיו, שרובם באמת אנשים מצוינים, אנשים נפלאים, חלקם גם יצאו פשיסטים על מלא בתקופה של התו הירוק, ובכלל עדיין כרגיל, הקורונה כמובן מבחינת העולם נגמרה, מבחינת ישראל, וואו, זה היה שפעת, זה היה כלום. אנחנו עברנו התעללות קשה, ואי אפשר, מאוד מאוד קשה לאנשים שחוו את זה, פשוט להתקדם הלאה, להמשיך הלאה. ופה בארץ הקודש, ארץ השיבוש הלאומי, הדמוקרטית, היהודית הדמוקרטית, כן, לא שמים לב, לא מבינים מה קורה, לא מבינים שמוכרים להם בולשיט, ומי שמארגן את כל ההפגנות האלה ואת כל המחאות האלה, משתף פעולה עם מי שמפגינים בעצם נגדו, שזה מטורף לחלוטין. כל פעם מחדש אני חושבת על הדבר הזה, איך הגענו למצב הזה, וזה די קל, כי אנשים אוכלים הכל, אנשים נותנים להם קיו, נותנים להם אקשן, והם יוצאים ועושים, בלי הרבה מחשבה. במיוחד אנשים שניתקו אותם מההיגיון, ההיגיון הוטה כבר מזמן. ראינו את זה מאוד, בצורה מאוד מאוד בולטת וחזקה בתקופה של הקורונה. אני אומרת בתקופה של הקורונה כאילו זה נגמר, זה הרי לא נגמר. אבל עכשיו ארצות הברית החליטה לפתוח את שעריה גם לאנשים לא מחוסנים. מה אתם יודעים? אף אחד לא סיפר להם שזה לא חיסון, כי אם הוא לא מחסן ולא, אתם יודעים, כולם נדבקים, מדביקים ובלה בלה בלה, אז זה לא עומד בקריטריונים או בקטגוריה של חיסון מלכתחילה. אבל זה בדיוק ההנדוס תודעה שמעבירים אנשים בכל התקופה הזאת. עכשיו אני לא רוצה להיכנס לדבר הזה, כי זה בסדר, מה נעשה? זה כאילו, זה חלק מהעניין, הכל צריך להיות רשמי ומעוגן בחוק, מדיקו לגלי, מה שנקרא, למדנו שהכל פה הולך על הלגלי, ובגלל זה כל העניין הזה של רפורמה ובתי משפט ולהגן על בג"ץ, ועל אהרון ברק, אנשים יוצאים להפגין, לתמוך. נכון, זה לא נעים, שהולכים ומפגינים, סליחה, שמאיימים על החיים שלו, ומדברים בצורה שהיא מאוד לא נעימה לבן אדם מבוגר. מצד שני, יש פה באמת שיטה,
שיטה שבאמת מעורבים בה כל כך הרבה אנשים שמשתפים פעולה ומאפשרים את השיטה הזאת, את ההמשכיות שלה, את הנזקים שהיא עושה. בג"ץ, אנחנו כולנו זוכרים אותו, לא רק מה-11-0, בכלל, מכל מה שקורה פה ב3, 4, 5, 6, 7, 8 שנים האחרונות, אפשר ללכת אחורה ולראות שהכל ממשיך כרגיל, ואותם אנשים מעורבים ומעורבבים באותם דברים, ועם כל הכבוד וכל הכאב, לפעמים צריך לדעת להגיד, וואלה, מה שהיה לא היה טוב, אין שום סיבה להחזיר אותו, צריך משהו אחר. משהו אחר לא יכול להסתמך על אותם אנשים שהיו מעורבים כל הזמן לאורך השנים באותה הריסה. זה קריסה והריסה, זה הולך ביחד. אי אפשר להמשיך ולתת לאנשים האלה ששיתפו פעולה פה עם כל כך הרבה עוולות והרס המדינה שלנו, הבית שלנו, העתיד של הילדים שלנו, להמשיך ולתת להם כוח ולהגן עליהם. עכשיו הפגנות מול העם אשד הזה, אתמול שקראתי איזה פוסט מטומטם של איזה באמת מישהי שכבר אין לי מה להגיד עליה, אבל עדיין יש לי כבוד, אז אני לא מנסה לעשות שיימינג, אני לא מנסה להוריד את האנשים, אתם יודעים, כאילו זה באמת, הם לא העניין, זה שהם יוצאים כפכפים ונענות. כתבה שאבי אשד, אולי בתקופה של בלפור הוא לא היה בסדר, אבל עכשיו הוא בסדר, עכשיו הוא עם המפגינים, אז זה בסדר, צריך כאילו לתמוך בו, ואני אומרת כאילו מה נסגר איתכם? איך יכול להיות שאנחנו כל היום ממשיכים להפקיר את עצמנו בידי חלאות, בידי בריונים, בידי פשיסטים, בידי אנשים שמשתפים פעולה עם הפורום ועם כל ה-UN וכל האג'נדה וכל החרא הזה, נותנים להם, ממשיכים לתת להם כוח. וכמובן, משלמים את המשכורות ואת כל ההטבות ואת כל מה שמצטרף בעניין, אבל כאילו מתי נגיד לזה די? מתי נפסיק עם זה? זה יוצא מהכיס שלנו כל הבולשיט הזה. אז כן, אז זה מגוחך בעיניי שממשיכים לפרגן לאנשים האלה ולתמוך בהם וכאילו לרחם, אני יודעת איך נקרא לזה, במקרה של אהרון ברק באמת שאין שום סיבה, לא יודעת, כאילו, זה נראה לי פשוט כל כך מעוות הכל, אבל זה חלק מהעניין של קריסה, אתם יודעים, הקריסה זה לא משהו נעים ולא משהו יפה ולא משהו מסודר, וזה בעייתי. מצד שני, כשאתם מודעים לקריסה הזאת המכוונת, מי שעוקב מבחינה כלכלית, בנקים קורסים, באמת יש כל כך הרבה דברים שמתרחשים במקביל, שזה לפעמים מרגיש שאי אפשר לצפות מאנשים פשוטים כמונו, אנשים נורמטיביים מן המניין, שיבינו ויצליחו לעקוב אחרי כל הדבר הזה. זה מאוד מאוד קשה. וגם זה כל כך מופרך שאנשים לא רוצים לשמוע ולא רוצים להאמין, ואני מבינה את זה. מצד שני, בין זה לבין לבוא ולצאת ולתמוך באנשים שלוקחים חלק בדבר הזה, זה לא ברור לי. עכשיו פרסמתי מקודם לגבי יום השיבוש, יום חמישי שיבוש אני קוראת לו, פרסמתי כל מיני תמונות שרצות ברשת, והייתה שם תמונה עם עגלות, ובעצם במקום העגלה יש, איך זה נקרא, ארונות קבורה קטנים כאלה. ואני מסתכלת על הדבר הזה ואני אומרת כאילו, זה היה אמור להיות ראוי, אם היה מדובר באמת בילדים שנפגעו מהזריקות, בכלל מהעתיד שמייצרים פה במדינת פרו ורבו, מלאו את הארץ, ומעודדים ילודה, ומעודדים, אתם יודעים, העם הנבחר, ואנשים פשוט לא הבינו שזה עלול לפגוע באמת בפוריות של ילדים, ביכולת שלהם להתרבות בעצמם, ובכלל להיות בריאים, ואתם יודעים, זה פשוט כל כך מטורף. ואף אחד כמובן לא מדבר על כל הלידות השקטות, ועל כל הנזקים שאנשים מתמודדים איתם עדיין. בגלל זה אני אומרת, הקורונה לא עברה בחיינו, היא לא תעבור גם כל כך מהר, כי את ההשלכות האלה אנחנו נראה עוד שנים קדימה.
אז מהבחינה הזאת זה כאילו, זה מטורף בעיניי, שאנשים פשוט יוצאים ומתעלמים מהדבר הזה, אבל אנחנו פה בארץ הקודש רגילים לזה, כי כל פעם שיש איזשהו אסון נורא וגדול, נזכיר לכם את האסון, ברח לי, האסון שהיה של 54 אנשים, כמה מתו שם, מירון, הר מירון. אוטוטו זה, מעבר לפינה זה הולך להתרחש האירוע הזה שוב, וכרגיל ישלחו את החיילים שלנו, צבא העם, לשמור ולהגן על האנשים שהולכים שם והם מצופפים אותם ודוחפים אותם, ולא לומדים פה כלום בעצם. מה שאני מנסה להגיד, שהוועדות שכן ממציאים הם לא באמת ועדות, זה כסת"חים, זה הסתרה, זה מראית עין, שזה שם המשחק כל הזמן, וזה פשוט מזעזע. זה באמת, המדינה הזאת היא לא נותנת, לא דופקת חשבון לאף אחד. האנשים שעומדים בראש הבטח שלו, והם מקבלים אישור להתנהל ככה, מהעם, מהאנשים, האזרחים, שמאפשרים להם להמשיך לפרויקט הבא שלהם, ולעשות ככל העולה על רוחם, כמובן בסנכרון מלא עם כל המושכים בחוטים, העסקנים הגדולים שלנו מאמריקה ומאירופה ומכל זה. עכשיו, וואו, יש פה מלא ברחשים. אני נמצאת עליה שובר גלים, הנה בואו תראו המרינה מאחוריי. עשיתי הליכה בים, פשוט היה מפוצץ ואי אפשר ללכת, אז אמרתי ניקח אתכם לאיזשהו מקום יותר שקט, תרגישו קצת באירופה. אז זהו, אז באמת זה כל כך מטורף בכל הרמות, אין מה להגיד, בכל הרמות יש פה טירוף, ואף אחד לא לוקח אחריות ולא מודה באשמה חס וחלילה או בשום שלב. עשיתי, מילאתי פקודות, זה היה התפקיד שלי, זה לא אני, זה מישהו אחר החליט, מי החליט, לא משנה, אנחנו כולנו בשיתופי פעולה, וזה מה יש. הסטנדרט שלנו מאוד נמוך בעיניי, ואני כל הזמן חוזרת ואומרת, יכול להיות פה אחרת, צריך שיהיה פה אחרת, אבל את זה אנחנו צריכים לדרוש. ולצערי, בהפגנות שכרגע מתרחשות בחוץ, הם לא דורשים את הדברים האלה, זה לא כאילו קשור לכל הסיפור. עכשיו זה ששמים לכם, עושים את המניפולציה הזאת של קברים, ארונות קבורה, וכל מיני כאלה, זורקים בשביל לתת לכם הרגשה שזה המקום הנכון להיות בו, ואתם חלק מהדבר הזה שהוא גם נוגע וכולל את כל זה. אבל זה לא, אבל זה פשוט לא. זה השתקה, הרדמה, כרגיל. ומי שלא מוכן להעלים עין ולהתעלם מכל הדבר הזה, זה מחרפן אותו. ובצדק, כי אם אנחנו רוצים שיהיה פה טוב, ויהיה פה נקי ואחרת ושקוף, ושתהיה פה שקיפות, ויהיה פה אנשים שמגיע להם את המשכורת שאנחנו משלמים להם משכורות עתק. אז לא יכול להיות שאנחנו נמשיך לממן את אותם אנשים ששיתפו פעולה עם הנאות, ועם אסונות, ועם טיוחים, ועם כל מיני כאלה. תסתכלו אחורה, לא רק על אסון מירון, יש כל כך הרבה אסונות שהתרחשו פה, שאף אחד לא באמת נתן את הדין, תמיד זרקו איזה מישהו מתחת לגלגלים, וזהו, וזה היה מספיק טוב, לפחות מבחינה תקשורתית, הציגו את זה כאילו זה סבבה, זה קרה, הנה אתם רואים, ויאללה ממשיכים. והממשיכים הזה, זה בדיוק הבעיה שלנו, כי איך אנחנו ממשיכים? אנחנו ממשיכים בדיוק עם אותו דבר, עם אותם אנשים, עם אותה שיטה, עם אותם עיוותים ואותם עוולות. אז איזה סוג של המשך זה? אני לא יודעת, זה לא המשך שאני הייתי רוצה, לא לילדים שלי, ולא למדינה שלי, ולא לחיים שלי, ולא... פשוט לא. אז זה היה בקצרה לגבי ההפגנות, שכמובן אמרנו שהיום אנחנו ביום חמישי שיבושי, והשיבוש הזה יימשך עד הערב, ויכול להיות שזה יזלוג גם למחר, בואו נראה, נתקדם. יום שבת כבר פרסמו מי הולך לנאום בהפגנות.
מי שרוצה לראות, שמתי את אחת התמונות, אני חושבת שזה הפגנה בנתניה, במוצאי שבת, שהיא הולכת, מי הולך לנאום שם? בואו נראה אתכם, בואו נראה אם אתם יודעים מי הולך לנאום. גן צעצוע עציץ, בין השאר נחמן שי, כן, כל מיני הזיות, בכל מיני מוקדים בכלל, כמויות חברי כנסת שמזמינים אותם לנאום, כאילו, ואז אומרים לנו שזה מחאה עממית, ואז אומרים שאין אינדוס, וזה פשוט טירוף מוחלט. האנשים, לפני כמה ימים הייתה לי איזושהי, זה לא יקרא לזה שיחה, זה היה מין סוג של התכתבות עם איזה מישהי שהיא נחשבת לאחת מהאנשים שתופסים ממנה פה במחאה שלנו, מה שנקרא, של התו הירוק, או של בכלל זכויות אדם, אני קוראת לזה, זה רק מדובר על זכויות, ועל חופש אמיתי, ועל התעקשות על מה שיכול להיות פה, ומה שצריך להיות פה, ומה שראוי שיהיה לנו. וכתבה משהו שקשור להפגנות, והגבתי בקטע של שהם לא, זה לא שהם לא יודעים, המובילים אני מתכוונת, כן? לא המפגינים. המפגינים זה הרבה מאוד אנשים שמושכים אותם באף ומורחים להם בפרצוף, והם לא יכולים לדעת באמת, אלא אם הם יתעקשו ואז הם יעמיקו, ואז אולי הם ידעו. אבל זה קשה כאילו כשאתה בתוך זה באטרף, באמוק של ההפגנות, זה קשה מאוד לראות את התמונה הגדולה, אם כולם מסביבך ממשיכים בשקר, אם כולם מסביבך מאמינים להונאה, זה מאוד מאוד קשה, אתה צריך להתאמץ בשביל להגיע לאמת. ואז היא כתבה לי שזה לא נכון, וכתבתי התייחסות לזה שהזמינו את נוח הררי, וכולנו יודעים מי זה נוח הררי, כולנו זה מי שעוקב כמובן ומתעמק, והיא אמרה לי לא, זה עיוורון, וזה כל מיני תירוצים רגילים, ואני מסתכלת ואני אומרת אוקיי, מלא אנשים שיתפו אותה, וכאילו, והיא נחשבת למישהו שמבינה, ואני מסתכלת ואני אומרת, וואו, אנחנו באמת כל כך מעט אנשים שמבינים לעומק את התמונה הגדולה. זה לא שהיא לא מבינה הרבה מאוד דברים, היא מבינה מצוין, אבל את התמונה הגדולה, משום מה, אנשים לא רוצים לראות, לא רוצים לקשר. גם אצלנו, האין קשר הזה, הוא עושה את העבודה, הוא כאילו, זה חלק מהבעיה שלנו. האין קשר, הלא לקשר, הלא להבין שהשקרים וההסתרות, זה דברים של שנים, ועד שאנחנו לא נתמודד עם המציאות הזאת ששיקרו לנו כל החיים שלנו, ובעצם גרמו לנו להאמין בכל כך הרבה דברים מופרכים, זה בטבע שלנו, זה בחלק ממי שאנחנו, זה המרקם הזה שאנחנו מבוסס על כל כך הרבה שקרים, שזה פשוט, זה נורא מייאש, נורא קשה. מצד שני, זה הגיע הזמן להסתכל ואתם יודעים, כאילו, ולהגיד לא, מספיק, לא עוד, לא לתת לזה להידרדר ולהימשך. אז זהו, אז כאילו, אז מבחינתי זה די עצוב שאנחנו כבר בשלב כל כך מתקדם, ואנחנו עדיין נופלים כל פעם למקומות האלה של האי-הבנה, או של תמימות, או באמת של הקושי להבין שזה מושחת, וזה רקוב, וזה מכוון, וזה בזדון, וכל כך הרבה אנשים משתפים עם זה פעולה, וכל כך הרבה אנשים מרוויחים מזה, וכל כך הרבה אנשים קשורים להכל, לדבר הזה. אנחנו חלק באמת מרשת ענקית של דברים שמתרחשים פה, שקשורים כמובן גם לתקשורת, לעיתונות, הכל קשור. האנשים, איפה שאתם לא מסתכלים, זה מתקשר. כשרוצים לראות את הקשר, זאת אומרת שאתה נשאר בראש פתוח, ומפסיק ליפול למקומות האלה של אמונה עיוורת, ולתרץ לעצמך, כי זה מאוד מאוד לא נעים ולא נוח, ומדכא, מתסכל, עצוב, כואב, זה שבר אמיתי שצריך לעבור אותו, ולהתמודד איתו, בשביל שיהיה משהו אחר. ואז, ביום שבת יש מוצאי שבת יש את השטות הזאת, וכאילו,
ואתה מסתכל על כל הדבר הזה ואתה אומר, אוקיי, אבל ישראל היא כאילו קטנה, ומה הקשר, כאילו, למה אתם כל היום משדרים את, כאילו, משייכים את זה למשהו שהוא יותר גדול. ואז אני אומרת, בסופו של דבר, כשמבינים את התמונה הגדולה, מבינים שמדובר פה במאמץ משולב, שכמובן התחיל עם האיבנט 201, וכאילו בלהוציא לפועל אני מתכוונת בשלוש שנים האחרונות, ואז מתחילים לקשר את האנשים שמעורבים, ואז מסתכלים על כל מיני אנשים שהם ממשיכים לקדם את העניינים בחול. יש נגיד את, איך קוראים לו, את פאוצ'י, שעכשיו לפני, פאוצ' אאוצ'י אני קוראת לו, שלפני כמה ימים שיבה נתנו לו פרס אלוף whatever, אלוף הבריאות, האדם הבריא, לא יודעת, העולמי, משהו, איזה חרטה. ואתם מסתכלים על הדבר הזה, ואתם אומרים, פאוצ'י הוא אחד האחראים הגדולים העולמיים, לא רק בארצות הברית, ארצות הברית מכתיבה את הטון בהרבה מאוד דברים, בהרבה מאוד נושאים, אבל פה מדובר באמת על חתיכת חלאה שנמצא בחיים הציבוריים, מעורב, בכל כך הרבה דברים שהם לא ראויים, אחורה לכל העניין הזה של ה-HIV, וזה מדובר פה באמת בהשקעה רצינית, בהנדסה אחוש שלוק, ובשיתוף פעולה מלא של כל כך הרבה מדינות שישרו קו. עכשיו אני אספר לכם משהו שעד היום לא דיברתי עליו, ומסיבה מאוד פשוטה שמאוד קשה להיות קונספירטור, ושיקחו אותך ברצינות, והאמינות שלנו זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב בעיניי. אז אני משתדלת לדבר על דברים שאני כבר יש לי מספיק הבנה בהם, ומידע, או שהצלחתי לחבר את הנקודות ולייצר את התמונה הזאת, בלי ההוכחות שאנשים עדיין מחפשים אותם, כאילו זה מטורף, שאנשים עדיין כל היום אומרים, אבל הוכחה, איפה, מאיפה? תקשיבו, זה שנים של איסוף חומרים, שאתם מתחילים להבין כאילו שהכל עבודה בעיניים, ואז אתם מתחילים לחבר נקודות, ואז הכל מתחבר בצורה מאוד חלקה. אז מה שקרה פה, האיבנט 201 הזה, לא הייתי מודעת לקיומו עד תקופה מסוימת אחרי שזה כבר התרחש. אבל מה שכן הייתי, בגלל שהייתי כבר אקטיביסטית בחוץ, ברחובות כבר הרבה מאוד זמן, ערכתי את הסירחון, ערכתי את העבודה בעיניים, הבנתי את דרכי הפעולה, ולא נפלתי, ובגלל זה לא נפלתי לרגע כל השנים האלה, ואני סופר גאה בעצמי, שגם צדקתי כמעט בכל מה שאמרתי, אחוזי ההצלחה שלי מאוד מאוד גבוהים, ואני סופר גאה עליהם, אבל לא ליפול לכל איזה בולשיט שמישהו מחרטט לך, בטח שלו של תקשורת, או של פוליטיקאים, או של כל מיני, וכשהיה אני לא יודעת אם אתם זוכרים, את האירוע של 70 שנה או 75 שנה, אני לא זוכרת מה זה היה, ב-2020 היה את יום השואה הבינלאומי, התארחו פה בישראל, עשו ביד ושם אירוע מאוד מאוד רציני, סגרו כמובן את כל ירושלים ואת כל ישראל, וזה נערך משהו כמו 3-4 ימים, ובתקופה שזה היה, זה היה ממש 2-3 אחרי האיבנט 201 הזה, כן? שאני כמו שאמרתי לפני רגע, לא הייתי מודעת לקיומו אז, את זה גיליתי בדיעבד בהמשך, אבל כן שמתי לב שהגיעו פה כל שועי העולם, כל המלכים, וזה באמת הייתה פה גוורדיה מאוד מאוד רצינית של אנשים שהגיעו לציין את יום השואה הבינלאומי. זה היה, אם אני לא טועה, בדצמבר או בינואר, כן, זה היה בינואר בעצם, ממש חודשיים, ככה 2-3 לפני שפרצה הקורונה לחיינו, ואני קלטתי את הדבר הזה ואמרתי לעצמי, הנה משהו פה קורה, לא יכול להיות שמזמינים את כל האנשים האלה ביחד, כולם מגיעים לירושלים, כולם נשארים 3 ימים, שתבינו, בדרך כלל שהם מגיעים נגיד להזכרה או ללוויה או לאיזה של מישהו חשוב, אז מגיעים ונמצאים כמה שעות, יש מי שנשאר עוד יום והולך הביתה.
כי זה באמת מדובר על רכבת אווירית מטורפת של אנשים. כמויות מטורפות של אנשים מאוד מאוד מכובדים וחשובים הגיעו לפה לאירוע הזה, ונשארו פה 3 ימים. ואני בתקופה הזאת אמרתי לעצמי, וכמובן הייתי פעילה גם ברשתות ודיברתי, אבל לא דיברתי ספציפית על זה כי לא ידעתי לקשר את זה. היום אני יכולה להסתכל על הדבר הזה ולהניח, ושוב אני אומרת, אני מניחה, זה רק המחשבות שלי עם עצמי, כי אין לי שום הוכחה לדבר הזה. אבל אני ממש לא צריכה שום הוכחה כבר לשום דבר מזמן, כי אני החלטתי שהאי אמון שלי הוא יותר חשוב ויותר חזק מהכל, ומבחינתי שקרנים ושרלטנים ועסקנים שמנצלים, אין לי שום רצון שיבואו ויוכיחו לי, כי אני יודעת בוודאות שאין להם מה להציע לי שיספק אותי. כי ההוכחה שהם ייתנו לי, או התירוצים שהם ייתנו לי, הם לא אמינים בעיניי מלכתחילה. זאת אומרת שיש אי אמון, הוא אמיתי. וכשאני הבנתי שמגיעים כל האנשים האלה, והתחלתי לעקוב אחרי הדבר הזה, אמרתי, משהו פה מתבשל, משהו פה ממש מסריח, משהו פה קורה, וזה לא הניח לי, ולא יכולתי לדבר על זה, כי לא היה לי שום הוכחה על שום דבר. אז אמרתי, אוקיי, אבל נשארתי ערנית למצב, ולאט לאט זה הוכיח לי שוואלה, יש מצב שזה מה שקרה שם, ששם בעצם ביום השואה הבינלאומי, שתבינו כאילו כמה זה חמור, ששם היה איזשהו מקום, נקודת מפגש, למען שיוכלו כל נציגי העולם להתאחד, לחתום על איזשהו משהו שבעצם הם מצהירים על זה שהם הולכים לשתף פעולה בכל הטרלול שעומד להגיע. אין לי הוכחות לזה. שוב, מי שמחפש הוכחות, שיתקדם למקומות אחרים. אני יכולה להגיד לכם מה האינטואיציה שלי, האינסטינקטים שלי, הניסיון שלי, ההבנה שלי, הראייה שלי של השיטה, הראייה שלי הכלל עולמית. וואלה, יש לי הרבה ניסיון, וכמו שאמרתי, אחוזי ההצלחה שלי מאוד גבוהים, אז אם אתם רוצים תיקחו את זה לאן שאתם תיקחו את זה. אני מאמינה ששם היה עוד איזשהו מעמד שבעצם קידם אותנו לקראת כל הטרלול, שבעצם הופיע אצלנו בישראל במרץ, אבל זה היה בישראל, כאילו התחילו כל מיני עניינים כבר בחול, כן? היה את הדיימונד, איך קראו לזה שם, הספינה הזאת, ספינת התענוגות, התחילו לקרות מלא דברים, ואני מבחינתי זה ממש חיזק אותי, כי אמרתי, אוקיי, בשביל שדבר כזה יהיה כל כך גלובלי, כל כך עולמי, צריך שיתוף פעולה וצריך הסכמה, וזה אפשר לעשות רק במקום כזה של הסכמה גורפת כאילו, ולקבל חתימות מכולם. שוב, לא יודעת, תיקחו את זה לאן שאתם רוצים. עד היום לא דיברתי על זה, כי אמרתי, אוקיי, אני גם ככה נתפסת גם אצל הקונספירטורים, אני נחשבת לקונספירטורית על. אז כאילו, המצב הוא מאוד מאוד קשה ולא פשוט. כי אנשים, כמו שאמרתי, מסרבים לחבר את הנקודות כמו שצריך. הם מחברים קצת וזה מספיק, והשאר כשזה נהיה טיפה מפחיד וטיפה יותר מדי ככה קשה לבליעה, אז אנשים כאילו זזים אחורה או שאומרים, לא, אבל זה לא, כל הזה יכול להיות, אבל זה כבר לא. אז זה מה שאני אומרת בעצם, ברגע שאתה מאבד את האמון, אז זה אמיתי, זה על אמת, אצלי בכל מקרה, אני לא בן אדם של סתם פטפוטים ועניינים, למרות שאני יודעת לדבר בי עין הרע, וחשוב להמשיך ולדבר על אותם דברים, גם אם אנחנו תוכנים אותם, גם אם נשמע שאנחנו חוזרים על עצמנו 1000 פעם, עדיין הרבה אנשים לא מבינים, וזה תמיד חשוב לנסות ולעשות ההקשרים. אבל שוב, קחו את זה לאן שאתם רוצים, תחקרו לבד, תשאלו לבד, תבדקו לבד, כל אחד בקצב שלו. אני לא מנסה להאיץ אתכם, ובטח שלא מנסה לבוא אני לא מבקשת את האישור שלכם על מה שאני אומרת, זה לא רלוונטי בעיניי. אני כל הדרך נשארתי נאמנה למה שחשבתי, ועד היום זה לא יחזב אותי. לעומת אנשים שיחזבו אותי אין ספור פעמים. אז תסלחו לי שאני לא לוקחת את זה קשה מדי, ואני מקווה שאתם מפיצים את מה שאני אומרת, כי בכל זאת אתם יודעים, מעט מדי אנשים מדברים על הדברים שאנחנו מדברים, וגם החבר'ה שלנו שהם כביכול
מבינים וערים, לא יודעים ולא מבינים הכל, גם אני לא מתיימרת לדעת הכל, אני אף פעם לא אמרתי שאני יודעת הכל, גם אף פעם לא אמרתי לכם תעשו ככה או ככה, זה בחירה שלכם. כל אחד נמצא איפה שהוא נמצא ובוחר בעצמו. עכשיו, אז כשאני אומרת דבר כזה שזה שוב, בעיניי זה מזעזע, ואם יש בזה אמת, זה בעצם מסביר לנו למה הכל אפשרי, למה הכל קורה. כי אם אין להם אלוהים לעשות את זה ביום השואה הבינלאומי, אין להם אלוהים לעשות את כל מה שעשו לנו בכל מקרה. ואנחנו רואים את זה כל הזמן, זה פשוט בכל כך הרבה הזדמנויות. בגלל זה אני אומרת, מי שמחפש הוכחות לא צריך ללכת רחוק, והוא לא צריך ללכת ולחפש הוכחה ולדלות אותה. יש מבחר ומגוון אדיר של תרלולים והזיות שלא האמנו שיקרו לנו וקרו לנו. אז זה העניין. מצד שני, אנחנו נכנסים עכשיו לסוף שבוע, כמו שאמרנו, הפגנות ועניינים וזה, אבל בעולם מתרחש עוד אירוע, בגרייט בריטן, באנגליה, הקורוניישן של המלך, צ'ארלס. למה אני מדברת על זה? כי וואלה, זה קשור להכל. כן, זה ביום שבת, אם אני לא טועה, זה הולך להתרחש, אבל החגיגות כבר התחילו מהיום, הסחת הדעת כבר קיימת בכל מקום, לאן שלא מסתכלים. עכשיו, הבן אדם, מי שמכיר קצת את אנגליה, אני נשואה לאנגליה, הילדים שלי אנגלים, אני זכיתי לעמוד לפני, אני זוכר, אני יותר מ-15 שנים, זכיתי להישבע אמונים למלכה כשקיבלתי את הפספורט הבריטי שלי, חייתי שם קרוב ל7 שנים, וזה היה מזמן מה שנקרא, אבל מי שעוקב ומבין את ההתנהלות, את הקשרים של אנשים כמו צ'ארלס, עם כל מה שנקרא הפדופילים החופשיים שאסור להגיד, והבבונים החופשיים שעשו לנו את הטקס של יום של המשואות זה היה, אני כבר לא זוכרת עם הדגללים איזה טקס זה היה, כי אנחנו פשוט מוצפים בטקסים ובולשיט, עם הבמה הזאת עם הסמלים בכל מקום. עכשיו תגידו לי, אוקיי, די, אי אפשר, מספיק, זה לא קשור, זה מוגזם, זה לא באמת. אני אומרת לכם שהכל קשור. אם אתם רוצים לדעת או לא, זה שלכם, אבל הכל קשור. אז בחירה שלכם, מתי תחליטו להצטרף להבנה שיש פה בלגן שלם שמייצרים לנו, וכאוס מטורף שמייצרים לנו בראש, והפחדה ואנשים מותשים וקשה להם, אבל אני כן אחבר לכם את זה, כי הפדופילים החופשיים, שלא יסגרו לי את אתם יודעים, שלא יורידו לי את הלייב, שלא זה, כי אסור להגיד את הדברים האלה, אז היה את הבמה הזאת בטקס, וזה קשור כמובן לבתי המלוכה, וזה קשור לגלובליסטים, וזה קשור בכלל לכל הדרך של ההתנהלות של העולם הזה, זה פשוט מי ששולט פה, מי שיש לו את הכוח, מי שיש לו את הכסף, מי שיש לו את הנגיעה לכל הלוביסטים שמסתובבים בכל פינה ומושכים בחוטים ובעצם מעבירים את המסרים של העסקנים לתוך בתי הנבחרים, לתוך הכנסת ולתוך כל מיני פרלמנטים בעולם, והם מושרשים והם מושחלים לשם כבר, כאילו זה הכל קשור, כי בסוף כל הכוח והשליטה זה מתקשר לסחר חופשי, אם זה בילדים, באנשים, באיברים, בנשקים, זה הכל מחובר, הכל מתחבר, זה מה שמאפשר להם להמשיך ולהניע את כל הרשת הזאת, את כל הדבר הזה שזה יתפקד. ולמי שקשה להבין, אז צריך להסתכל ולחבר את זה לאיש של אפשטיין, כשמבינים את הכמויות של האנשים ששיתפו פעולה, לא רק עם לבקר באי ואוי ובוי, לא כל מי שמבקר באי עושה משהו רע,
בואו, אנחנו לא תמימים, אנחנו לא ילדים, אנחנו מבינים בדיוק יפה מאוד מה קורה, ואיך הכל קשור, הון, שלטון, עיתון, פארמה, עולם תחתון, הכל קשור, הכל מחובר, זה פשוט מטורף. אז כשמבינים את סדר הגודל שהם יוצאים, בשביל להמשיך את החופשיות שלהם, בשביל להמשיך להיות הבבונים החופשיים והפדופילים החופשיים, ובשביל שהם יכולו להיות חופשיים, צריך לצמצם את החופשיות שלנו, וזה לא אומר לצמצם את חופשיות המידע שלנו, ואת הזכויות שלנו, ואשכרה פיזית לייצר לנו הרי 15 דקות, שבאנגליה זה כבר מקודם, גם פה בישראל, אבל זה ככה עוד מתחת לרדאר, זה רק מתחיל, וכשמסתכלים על ההקשר הגדול, מבינים שהשליטה היא מלאה, הם מעוניינים בשליטה מלאה, והאנשים האלה, כמו המלך שהולכים להכתיר אותו, למרות שהוא, אתם יודעים, מלך זה משהו שהוא בכל מקרה באנגליה, שקשור לידתו, לזה שהמוצא שלו, וזו זכותו המולדת, עדיין יש טקס מאוד מכובד, תקשיבו, הבן אדם היה, החבר הכי טוב שלו היה ג'ימי סאביל, מי שמכיר את ג'ימי סאביל, יודע שהוא היה אחת הדמויות הנערצות בעולם, זאת אומרת ב-UK, בריטניה, הוא היה חתיכת פדומניאק, חבל על הזמן, וכל הרשת שהסתירה את הפעולות שלו, שאפשרה לו להתנהל כמו שהוא התנהל, זה רשת ענקית, וזה לא היה יכול להתקיים בלי כל העזרה של כל האנשים האלה, וחייבים להבין את זה, בגלל זה אני אומרת, הכל קשור. עכשיו, הג'ימי סאבל הזה, יצא עליו דוקומנטרי לפני כמה שנים, אתם יכולים ללכת ולראות, הוא היה גם בטופ אוף דה פופס, והוא היה, מישהו זוכר, תוכנית הטלוויזיה האגדית, והיה את ג'ימי וויל פיקס איט, שזה כל ילד אנגלי, או בריטי, מכיר את הדבר הזה, משנות ה-80 אם אני לא טועה זה היה, והוא היה אחת הדמויות הכי נערצות ever, והוא חתיכת פדומניאק שאין דברים כאלה, וכל הרשת הזאת שתמכה בו ואפשרה לו להמשיך ולהתנהל בצורה מופקרת כזאת, ואיומה ונצלנית, והוא הרס פשוט חיים שלמים של המוני ילדים, ובהמשך כשהבינו מה ולמה, אז כאילו הוא נתן את הדין, אחרי שהוא מת כמובן פרסמו את הכל, אבל המלך הזה שמכתירים, הוא היה הבסטי שלו, אתם מבינים? כאילו זה מטורף לחלוטין. עכשיו, אל תגידו לי, טוב אולי הוא לא ידע, בואו, אתה לא יכול להיות חבר הכי טוב של מישהו שנים על גבי שנים, לא רק זה, הוא גם הפך אותו ליועץ שלו, שתבינו כמה זה חמור, זה לא שהוא היה סתם חבר, הוא הפך אותו ליועץ שלו, הוא היה אשכרה מייעץ למלכה, אתם מבינים? כאילו הבן אדם היה לו תפקיד אחוש שלוק, זה פסיכי בכל הרמות. אז אם עדיין לא רוצים להבין, אני כאילו, לא יודעת כבר באיזה שלב כאילו, הדברים יהיו מספיק חמורים בשביל שאנשים יתייחסו להם ברצינות. אז כן, אז הוא היה הבסטי שלו, וגם אח של צ'ארלס, אם אני לא טועה זה אנדרו, אז הוא גם שם מעורב עם אפשטיין, וכאילו איפה שלא מסתכלים, לא כל כך רקוב וקשה. קשה, אני אומרת את הדברים עם בחיוך, כי אני בן אדם אופטימי, ואתם יודעים, וכאילו בסוף אני צריכה לחיות עם עצמי, למרות המידע הקשה הזה שהוא באמת, הורס, צובט את הנשמה, הורס את הנשמה, זה כל כך, זה דברים איומים שמתרחשים, והם ממשיכים להתרחש כאילו כלום, ומקבלים כל היום רק חיזוק, וחיבוק של הנתינים, שלא מבינים. ולמה הם לא מבינים? כי משקרים להם, ומסתירים להם, ומסלפים להם, ומעוותים להם את האמת, ומוכרים להם אותה כאילו זה משהו אחר, כאילו זה לטובתם, וזה פשוט מטורף. ואז אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, כמו שאמרתי, הקורניישן הזה הולך להתרחש ביום שבת, ושבוע הבא אנחנו נכנסים לאירוויזיון, ויבה לה ויבה. בעצם אנחנו לא בוויבה לה ויבה, אנחנו השנה עם יוניקורן, זה גם יוצא בדיוק באותו מצב של, באותו שלב שיוצא
ה-digital currency מה שנקרא, ה-CBDC, אחד מהם הבנתי שהולכים להיות כל מיני מטבעות, זה הולך להיות באירופה, זה נקרא יוניקורן, הכריזו על זה גם כן ממש לפני כמה ימים, ופתאום קירל שלנו נוסעת לייצג אותנו בכבוד באירוויזיון עם איזה שיר, הבנתם? כאילו בואו, הכל קשור, הכל קשור. עכשיו, פה בארץ לא מדברים על זה, אז כאילו תראו את זה כאילו זה משהו נחמד, חמוד כזה, איזה יפי, אבל זה פאקינג לא, זה אשכרה שידור, איך אומרים, כמו פרסומת, למטבע החדש האירופאי הזה שהולך להיות הדבר, אתם מבינים? ועושים לנו את זה מול הפרצוף, מורחים לנו את הפרצוף עם הדבר הזה כל היום, ואנשים לא מקשרים ולא מבינים, כי אין כמעט אף אחד שאומר, תקשרו קיבינימט, תתעוררו על עצמכם ותבינו, יש קשר. ואז אנחנו מבינים, היום ראיתי סרטון, אני אעלה אותו אחר כך אצלי בדף גם, כן? של ה-BBC, כי זה מה שאני אומרת, הולך להיות שבוע מטורף בממלכה, קודם ה-coronation של המלך, ואז הולך להיות האירוויזיון בליברפול אם אני לא טועה, ואנגליה ובכלל בבריטניה כולה על הרגליים, ומארגנים להם מסכות דעת מפה עד להודעה חדשה, כי כפי הנראה משהו מאוד מאוד גדול ברקע, וממשיך להתרחש ולהתגלגל למקום שלו, ואז אני רואה מה-BBC, זה הסרטון הזה שאני אעלה אותו בהמשך, שעושים מאחורי הקלעים כזה של האירוויזיון, ונתנו לקירה לפתוח את הדבר הזה עם הסימני יוניקורן שלה והשיר הנפלא החדש, והבן אדם שבעצם עושה את הסגמנט הזה, את הקטע הזה ש-BBC משדרים, הוא לובש סוויטשרט או סוודר סודר, עם כל הסימנים של הפדופיליה האפשריים, אופס, אמרתי את המילה, אני מקווה שלא יסגרו לי את הלייב בגלל זה. אבל אתם רואים את הסוודר שלו, אתם תראו כשאני אשים את הסרטון, אתם תראו שכל הסימנים והסמלים יושבים מול הפרצוף בפאקינג BBC. כן, תגידו לי, לא יאמן, לא, אי אפשר, די, את סתם, את מגזימה. זה הכל, אין קשר, די כבר, כמה אחת לנו את הראש על כלום. תקשיבו, זה מטורף, זה כמו שתחפו לכם את הבבונים החופשיים בתוך חג העצמאות, וככה דוחפים ל-BBC, לכל אנגליה ולכל העולם בעצם, כי המוני אנשים מסתכלים על ה-BBC, זה לא מקומי. ורואים את הדבר הזה, והאירוויזיון הזה יהיה לו מאות מיליוני צפיות. כאילו, חלאס. כאילו, באיזה שלב אתם מתעוררים שדוחפים לכם את האצבע בעין? באיזה שלב אתם אומרים, עד כאן, קו אדום, עד זה אני לא. כאן, די, מספיק. פה נפלתי, פה נשברתי, פה אני כבר לא יכול. זה לא יכול להיות צירופי מקרים. זה לא יכול להיות. הסברתי לכם. המלך, הבסטי של איך קוראים לו, של ג'ימי סאבל, הפדופיל, אח שלו עם ג'רי אפשטיין, הפדו, whatever, כולם שם בחינגה, יש להם קודים, יש להם סימנים, יש להם סמלים, הם כאילו צוחקים על העולם בגדול, וזה טירוף מוחלט שאנשים מסרבים לראות את זה. ואז עולה ב-BBC כיחצנות לאירוע החשוב הזה שכל אירופה לוקחת חלק איתו, בכל זאת האירוויזיון, היורווויז'ן, שאז אתם זוכרים שגם הכניסו את אוסטרליה בתוך הדבר הזה, וגם ישראל, בואו אנחנו, מה זה אירופה? אבל זה לא משנה, זה כאילו, זה השטויות, אתם מבינים? בסוף אנחנו חוזרים להתעסק תמיד בקטנות ולא בדברים החשובים. הדברים החשובים זה שמנרמלים לנו את כל השיט הזה, ועושים לנו את זה חמוד וצבעוני ונחמד וכיפי, וגם הרי 15 דקות האלה זה יהיה אחלה כיף, כי הכל יהיה לנו נגיש וקרוב וזמין, ובינתיים רשתו לנו פה את הכל מרושת,
מצלמות, חדירה לפרטיות, ימנעו מאיתנו לאפשרויות לבחור מתי לזוז, לאן לזוז, איך לזוז, אנחנו נהיה מוגבלים מהבוקר עד הלילה. וכאילו אם אתם לא רוצים לראות את זה שלכם, שוב, אתם יכולים מאוד בקלות ללכת ולבדוק, לבדוק אותי, לבדוק אחרים, הכל תבדקו בעצמכם. ובואו נראה איך אתם באמת מתקדמים. בואו נתקדם, אמרו לנו תתקדמו. עכשיו, מבחינה נפשית מאוד מאוד קשה לי להתקדם, כי חטפתי, עברתי, סבלתי, הותקפתי על ידי אזרחים, על ידי אנשים, על ידי קרובים, על ידי רחוקים, על ידי הממשלה, על ידי חברי הכנסת, על ידי נציגי הציבור באשר הם, על ידי העולם כולו ואשתו. רק פאוצ'י ישב וחיכה לתוצאות החיילים על הזריקות של החיילים, שכאילו, ואז נותנים לו פרס. הכל רקוב, הכל דפוק, הכל נגוע, הכל קשור, הכל לא ייעלם ולא ישתנה אם אנחנו לא נעשה משהו, כמו להתחיל לדבר על זה בצורה יותר חופשית. כי אני פעם אחרונה, אז שסגרו לי את הדף בפייסבוק הקודם, עם אלפי עוקבים ואלפי חברים, ושוב, סגרו והעלימו, השתיקו אותי, העלימו אותי מעיני הציבור, מעיני האנשים שחשבו שוואלה, שווה להקשיב לי. זה ככה, זה עובד, משתיקים אותנו, מסתירים אותנו, מקטינים אותנו, ואז משתמשים בנו, בידע שלנו, בכל מה שאנחנו אומרים, והופכים את זה, מעוותים את זה, זה פשוט מטורף. מצד שני, איזה אנשים נורמליים מתעללים בילדים, איזה אנשים נורמליים מתעללים באנושות, איזה אנשים נורמליים משתפים פעולה עם הסתרה, אנשים אחרים שעושים דברים איומים. איזה אנשים נורמליים? מי שמחפש את הנורמלי, הוא פשוט לא מבין שאין, נגמר העידן של הנורמליות, נגמר העידן של לדפוק חשבון, ולא נעים, וזה לא יכול להיות, ולהאמין בצורה עיוורת. נגמר, אני מבחינתי נגמר מזמן, כן? אתם מוזמנים להצטרף כשזה ייראה לכם לגיטימי, אבל בואו, זה פשוט, אוי, מה אני אגיד לכם? קשה. אז כשמחברים את כל הדברים האלה ומבינים שזה עולמי ושזה, יש שיתוף פעולה מלא, גם פה בארץ יש לנו את כל עניין הפדופילים החופשיים, ועל הכיסתוח של בתי המשפט, שוב אנחנו חוזרים, ענייני רפורמה. שמו לכם מילה כמו רפורמה, רוב האנשים לא מבינים בכלל מה זה אומר, הדבר האמיתי שהם היו צריכים להבין, זה חוק הסמכויות, חוק ההסמכה, חוק הקורונה הגדול, הוא בעצם יאתר את הכל בכל מקרה, זה לא משנה בכלל מה יעשו פה, הדברים האלה, כל האמנה שהולכת להיחתם עם ה-World Health Organization במאי, זה אותו גם כן פה מעבר לפינה, כל הדברים האלה, מספרים לנו עליהם בזמן שהם רוצים שנדע עליהם, ואיך שהם רוצים שנדע עליהם, ובגלל זה חסר לנו המון חומר, שאנחנו צריכים להשלים אותו לבד, ולא להקשיב להם, פשוט לא להקשיב למי שמשקר, בטח לא לתקשורת, בטח שלא לפוליטיקאים, בשביל זה אני לא מבינה איך מישהו מעניין אותו לבוא ולשמוע את הגן צעצוע, מעניין אותו לשמוע את נחמן שי, או מישהו אחר שקשור לכל הדבר הזה, ראיתי שגם שירן השכל הולכת לנאום איפשהו, שירן או שרין, לא זוכרת, עוד אחת, לא חסרים לנו פה אנשים שמשתפים פעולה על מלא, וזה לצערי אומר גם שאנשים שמארגנים את הדבר הזה, הם גם משתפים פעולה, הם מוכרים לכם את זה כאילו הם לטובתכם, והם בעצם מוכרים לנו את זה כאילו זה המהפכה ומחאה אמיתית, וכל האחרים שהם מהצד השני, כי משאירים אותנו עם הימין ושמאל על זה, עוד הפעם, להפריד ומשול הזה, ואתם תריבו ביניכם, ואז לא תוכלו לדעת מה באמת קורה. וחייס נשבר לנו. כמה אפשר ליפול לאותם מקומות? כמה אפשר לבוא ולתת לבן אדם שהוא פשוט
בחר את כל הבוחרים שלו, בלי למצמץ, הרס פה את כל הגוש כבר לפני כמה שנים, ועכשיו אנשים אומרים, וואלה, או לא, הפעם זה יהיה בסדר, הפעם יש הידברות, הפעם זה, כאילו, באמא שלכם ובאבא שלכם, ובסבא וסבתא שלכם שיהיו בריאים, כמה עוד אפשר להכיל אתכם בבולשיט, ואתם תמשיכו ליפול בו, אני מתחרפנת, ובגלל זה אני יוצאת החוצה לים קצת, כי זה באמת צריך איזושהי, גם הזרקה של שמש טובה, וגם עשו הכל פה בשביל שלא נדע ושנחיה באיזושהי אשליה, והאשליה הזאת התנפצה, וכשהתנפצה, והכל פתאום נהיה נורא נורא ברור, ומי שמוכן והוא, אני אגיד אמיץ, אבל לפחות מסוגל לבוא ולהסתכל על הדברים כמו שהם, לא לחפש ליפות, לא לחפש שיהיה לו יותר קל, אין פה שום דבר קל בחיים האלה, שום דבר קל בחיים האלה, מי שמחפש קל נמצא במקום הלא נכון, אז פשוט תתחילו לעשות את העבודה הזאת אצלכם, אם אכפת לכם, כי האנשים שאני מכירה שעובדים מהבוקר עד הערב ולנסות ולהגיע לאמת, עושים עבודה, חושלוק, חוקרים, הם מתרגמים, בודקים, הם מצליבים עובדות, יושבים שעות וקוראים חומרים ומנסים להנגיש אותם לאנשים, וזה לא, זה נורא מתסכל, נורא מתסכל, שנורא בקלות אנשים מעדיפים לא לדעת, ובסוף על מה הם לא יודעים? על החיים שלהם עצמם, על העתיד של הילדים שלהם, כי בסוף אני מסבירה את זה כל הזמן לאנשים, קהל היעד זה לא אנחנו כבר עשינו, אתם יודעים, אנחנו כבר עברנו את מה שעברנו, הקהל היעד הוא הילדים, הקהל היעד הוא הדור הבא, שמעתי שהיום הלכו להפגין מול הרבנות, חבר'ה צעירים, ויש התעוררות סטודנטיאלית, זה לא התעוררות אנשים, אם אתם לא מבינים מול מי צריך להתנגד, ועל מה אנחנו בעצם מדברים, והנזק של הדבר הזה, אז כאילו, אז מה אתם עושים? אז אתם ממשיכים את אותו דבר, אתם בעצם ממשיכים לשחק לידיים של הימין ושמאל, הפרד ומשול, הסט ומשול, וכל הבולשיט הזה. ואני באמת לא מצליחה להבין מי חושב שיש התקדמות מהדבר הזה, לחזור לאותו דבר, איזה התקדמות? לתת את הכוח שוב, להחזיר את אותם אנשים שהתעללו בנו בתקופת הקורונה, בכל 3-4 שנים האחרונות, לתת להם שוב את המושכות, כאילו בחיית רבק. Hello, is anybody there? זה כאילו, מה אני אגיד לכם? כאילו, וואי, זה מטורף בעיניי. ומטורף שאנשים מסרבים לקשר, ומטורף שמגיע הדיבור על סחר ועל התעללות בילדים ועל פדופילים חופשיים ובבונים חופשיים וכל הכתות וכל הסמלים והסימנים שדוחפים לכם מהבוקר עד הלילה, ואנשים לא מוכנים לראות את זה, לא מוכנים לדבר על זה, מניחים את זה בצד. אז זה אומר שלא איבדתם אמון לגמרי, ואתם עדיין יש לכם איזושהי תקווה שמה שהיה הוא שיהיה שוב. ואנשים שמחפשים להתקדם בחיים לא מחפשים לחזור על אותו דבר. ואני, כשאני מסתכלת על דור ההמשך, אני אומרת, אנחנו נפלנו. אותנו הצליחו לשקר לנו. הצליחו לעבוד עלינו. גדלנו בתוך אשליות. החיים שלנו הם לצערי מאוד, לצערי הרב, הם פשוט, אין בהם, חוץ ממה שאנחנו חווים באישי, כל הדבר הגדול הזה שמכרו לנו, וואו, אין בזה הרבה אמת. זו האמת שסיפרו לנו שהיא אמיתית, אבל היא לא אמיתית, אתם מבינים? זה נורא, וההתפכחות הזאת היא קשה, ואי אפשר לחזור אחורה אחרי שאתה מבין את זה. זה יותר קשה לחזור אחורה, ואין שום סיבה בינינו לחזור אחורה, רק להתקדם, ולחשוב על הילדים, על העתיד של הדורות הבאים, כמו שאמרתי בהתחלה, מדינת הפור ורבו, וכל הבולשיט הזה, שמרשים לעצמם לעשות פה, אפילו רק כאילו באיזשהו סיכוי,
שיהיה פה בעיית פוריות לדורות ההמשך, זה כאילו לא ברור לי איך זה עובר, איך זה יורד לאנשים בגרון, והאנשים האלה כמובן מעדיפים לא להתמודד ולא לדעת. אז זהו, אז נראה לי שדי אכלתי את הראש בעניין הזה, אני מקווה שהלייב הזה יישמר לאיזושהי תקופה, ואני מאוד מקווה שתמצאו אותו ראוי וחשוב ותשתפו אותו, כי אתם יודעים, בוא אני אצא באיזושהי הצהרה קטנה, למרות שאני לא מתה על הצהרות בכלל. בשבוע, בעוד 10 ימים, ביום הכרזת העצמאות, 14 למאי, לא רק הוכרזה הקמת המדינה, אני נולדתי, זה יום ההולדת שלי, כמה סמלי, ואני ככה מתחבטת עם עצמי בזמן האחרון, הגעתי למין מצב כזה שאני אומרת, טוב, יופי, אז את צודקת, ואת יודעת, ואת מבינה, ואת במשך שנים מנסה להכניס היגיון ולספר ולשתף כמה שיותר אנשים, ולתת להם את הצ'אנס ואת ההזדמנות להתמודד עם האמת. אם הם רוצים או לא זה שלהם, אבל את באמת עושה מה שאת יכולה. ואני מרגישה שאני מדברת לעצמי, ואני מרגישה מה זה מרגישה? זה לא סתם מרגישה. גם כל העניין הזה של פייקבוק, וגם בטוויטר וגם בטלגרם, וכל העניין הזה של צנזורה והשתקה והסתרה, אני הבנתי שימיי ספורים כשסגרו לי את החשבון ההוא, כי הבנתי שלשחזר את כמות האנשים שהקשיבו והיו מעוניינים להקשיב למה שיש לי להגיד, לא תחזור להיות כמו שהייתה. וזה די חשוב, עצוב לגלות רגע אחד אנשים מסתכלים עליך כאילו אתה בר סמכה, אתה מישהו שמבין עניין, אתה מישהו שווה להקשיב לו, ברגע אחרי אתה כבר פחות רלוונטי ולא כל כך חשוב אם אתה לא נמצא בשיח, ואני מרגישה שאני כאילו די מדברת לעצמי או לקהל מאוד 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 מצומצם שכבר די יודע את מה שאני אומרת, אז מבחינתו ממש נמאס לו לשמוע אותי. אז כן, אז אני לא מדברת אפילו על לייקים באמת לא מעניינים, אף פעם לא עניינו, אני מדברת על שיתופים, על להביא לשלוח ולהעביר את המידע לכמה שיותר אנשים, כי אנחנו יודעים איזה עבודה נעשית בשביל להסתיר מהם את המידע, שהתקשורת בתוך הדבר הזה, ושכל המובילים למיניהם בתוך הדבר הזה, וזה די, זה מתסכל, אבל זה לא מפתיע, ודי הבנתי את זה מזמן והשלמתי עם זה, אבל אני חושבת, אני מתלבטת עם עצמי, שאם בא לי להמשיך, ואני אגיד גם למה. אני באמת משתפת ומנגישה לכם אינפורמציה שחשוב, כי אני יודעת, חשוב לדעתי לאנשים באופן כללי לדעת ולהיות מודעים לה, כי באמת מעט מאוד מקורות מידע יש. ואני חושבת שהאמינות שלי שמרתי עליה לאורך כל הדרך, ואני בלי שום קשר גם מאוד על הדרך שעשיתי, אבל זה היה בעצם אחד הדברים הכי חשובים, לשמור על האמינות, ויש הרבה מאוד אנשים שהם לא אמינים, והם באמת מחפשים להדיר את עצמם, וזה לא הסיפור פה. מי שחושב שכן, שלא, סבבה, אני יודעת שזה לא הסיפור אצלי, אבל כן חשוב שהנושאים יגיעו, ואם הם לא ישתפו אותם, ואנשים שהם במעגלים שלנו לא חושבים שצריך לשתף אותם, אז זה עצוב, זה די עצוב, זה גם די כאילו waste of time. מצד שני, אני הגעתי לשלב שאני לא בא לי להיות זאתי שכל היום מביאה בשורות לא טובות, בשורות רעות, דברים מדכאים, חומרים קשים, זה ממש מייאש, ואני בן אדם סופר אופטימי וחיובי, ואני תמיד מסתכלת על הכל בקטע של, אני כותבת סאטירה, בואו, כאילו, אני כותבת הכל בהומור, ובדאבל מינינג ומשחקים, וטיפה להפעיל את החשיבה, ולהגחיך את כל המניאקס האלה שאני מתגרדת, כי יש פה מלא פרחשים. וזה בעצם כאילו הדרך שלי להתמודד עם כל הדבר הזה, זה להגחיך את זה, זה להגדיל את זה, זה כמובן לספר את זה נאמן למקור, אבל
להפוך את זה למשהו שאנשים יהיה להם יותר קל להתחבר, כי זה עם הומור ועם חיוך וקריצה. ואני מרגישה שזה, די מיציתי את זה, זאת אומרת, אני אמשיך לכתוב, אני אמשיך להביע את דעתי, כי תמיד עשיתי את זה, גם כשלא היו לי אנשים, ולא היה לי שיתוף פעולה של קהל, וזה לא העניין, זה מה שאני מתכוונת, אבל די נמאס לי להיות זאתי עם הבשורות הרעות, זאתי שמתעסקת ברע ובגועל, ואז עוד גם חוטפת, ואין לה גב, והאין גב הזה זה בעייתי. עכשיו כל זמן שהייתי ברחובות ואלפי אנשים צפו ותמכו והרגשתי שיש גב, כי הייתי עם אנשי שטח שהם היו שם איתי ביחד וחוו, וידעתי שאנחנו ביחד נעשה את ההבדל. אבל היום אני מרגישה שאין לי גב, וזה נורא עצוב להגיד, אבל חזרתי כאילו עשיתי סיבוב שלם, וחזרתי למקום הזה של אופס, אני עוד הפעם רק עם עצמי ומדברת אל הרוח, כי חשוב לי להגיד את כל מה שאני אומרת. זה תמיד מגיע מהמקום הזה של השליחות האמיתית, של להגיד את מה שאתה יודע בשביל שיהיה סיכוי לעוד אנשים לדעת. זה כל הדבר הזה. אז זהו, אז נראה לי שביום הולדת שלי, ב-14, נראה לי שאני אתן את היום הזה ככה, לקבל את החיבוק האחרון מכם, ואחרי זה אני לא יודעת אם אני פורשת, אבל נראה לי אני משנה את הדרך שלי. אני לא יודעת, זה סוג של הצהרה, ואני באמת לא בן אדם של הצהרות, ולא מחפשת את התשומת לב של כאילו אוי וזה לא, וזה לא העניין. אני פשוט באמת נמאס לי להשתכשך בתוך הג'יפה ולחטוף ולדעת שאין לי גב. זה סיפור קשה. בקיצור, אל תיקחו את זה קשה. אנחנו עוד ניפגש עד אז יש לנו איזה 10 ימים ככה לחגוג ולתת בראש, ונראה מה יהיה אחרי זה. אני יודעת, אולי אני אשנה את דעתי, למרות שאני מזל שור חבר'ה, קשה איתי, כשאני ננעלת, ואם אני מרגישה שמה שאני עושה הוא לא אפקטיבי, אז אין שום סיבה מבחינתי להמשיך. אז עם החדשות הטובות, החדשות הרעות, מקווה שזה יראה טוב, ושבכל מקרה אנחנו פה, ותמיד אפשר לפנות אליי גם בפרטי, והכל בסדר. אני לא יודעת אם אני אסגור את החשבון, אני לא יודעת, בכל זאת הלייבים האלה זה איזה סוג של כלי שהוא עדיין נחמד להשתמש בו. אז זהו, אז סורי שחפרתי, מאחלת לכולנו בריאות ואושר גדול וחופש גדול, ובאמת להישאר עם היד על הדופק, עם עיניים על הכדור, להיות מחוברים לאינסטינקטים, לאינטואיציה, לבסיס שלנו, לאמונה שלנו בעצמנו, כי רק אנחנו נושיע את עצמנו. כי כל הדבר הגדול הזה שמתרחש מסביבנו, זה ההקרסה המכוונת הזאת, זה פשוט תרלול אחד מטורף, זה לא הולך להסתיים בקרוב. זה ממש לא הולך להסתיים בקרוב. ואלה שיוצאים החוצה ולא מדברים על הדברים האלה, בטח לא יקרבו אותנו לסוף של זה. הם אמנם אומרים שזה, אנחנו ננצח, אבל במה אתם הולכים לנצח? הרסו לכם כבר את החיים. הרסו לכם את המדינה. הרסו הכל פה. מה בדיוק אתם הולכים לנצח? הדבר היחידי שאנחנו כן יכולים לעשות זה לשאוף לעתיד יותר טוב לילדים שלנו. כל הסיפור הזה של כסף דיגיטלי וכל הדברים האחרים, בערים 15 דקות וצייתנות אינסופית, ותרלו לאקלים, ותרלו לבריאות, ותרלו שיישן, זה לא הולך להיות פשוט. אז יאללה, אני שולחת חיזוקים וחיבוקים, ושיהיה לנו אחלה מן אחלה, וכן, ותחזיקו אצבעות, שהכל יעבור לנו ככה בעדינות יותר, זה הכל. קל זה לא הולך להיות. יאללה, peace and love אנשים, peace and love, זה מה שנשאר לנו. אחלה יום.